יום הולדת, אולי רק סיבה למסיבה. קצת מתנות מאמא, איזה לטמה קטנה מאבא, אבל הפעם זה מיוחד. כי היום הילד שאנחנו נניף לאוויר הוא לא אחר מאשר פארל פאקינג וויליאמס. וכאילו אמרנו לעצמנו, מה נעשה להם, לכבוד ככה יום הולדת של הבחור? אמרנו, הוא לא ויקיפדיה, no this. צריך להם משהו ככה, חמישה, חמסה, משהו חמוד, רגוע, חבד. נתחיל מההתחלה, התחלה, יעני ה-day ones. צמד של לובי של בחור בשם צ'ד אוגו שנקרא נפטונס, שפשוט הפיקו את הצורה לכמות עצומה של אמנים. סנופ דוג, ג'סטין טימברלייק, ג'ייזי, יהודי טראביץ, בריטני, אני יודע מה אתם תגידו, בריטני ספירס, קרה, אני יודע, קרה. אבל כן, באיזשהו ציר זמן קסום ומיוחד בשנות ה-2000, כמו שרק שנות ה-2000 יודעות, משהו כמו 60% מהמוזיקה ברדיו האמריקאי פשוט הופקה על ידי שני חברים המקסים שאתם רואים כאן. או כאן. יזר! מה שיפה אצל פארל זה שעם השנים הוא לא... הוא רק הלך והשתבח. הוא שיבח גם אחרים איתו. נגיד דוגמה טובה זה טיילר דה קריאטור. לא סתם יוצר, הוא יודע. הוא גם ראה בפארל דמות אבא שבחיים לא הייתה לו. רוחנית, מוזיקלית, הכל כל הכל. תכלס. מי לא רוצה את פארל הבאה? גם החבר'ה של לואי ויטון לא פריירים. הביאו את השנה שעברה לעצב בגדי גברים. הם יודעים, הם יודעים. פארל שלנו, הוא יודע, הוא יודע. הוא מעצב, הוא מתאים טענה על מכנס. הוא יודע, הוא יודע. והוא גם עשה את פסקול הסרט הכי טוב אי פעם בעולם, גנוב על הירח אחד. אל תבקחו איתי על זה, אפילו תיזהרו. והגענו לחמש. אז בואו נדבר רגע על הספרה ארבע דווקא. או יותר נכון על ארבע פעימות, הסימן היכר של פארל בהפקה. או הפרודוסר טאגים, אתם כאלה מקצוענים, כבר קלטתי אתכם. נגיד אצל קנדריק. או אצל קליס. או האחד האהוב עליי, פלט זה כאילו זה חם. מה נאחל לילד שיש לו הכל, באמת? אני לא יודע, כאילו, גם אומרים לך שלא תשתנה אף פעם, מה זה אל תשתנה? אולי הוא רוצה לעבור תהליך עצמו עם עצמי ככה, משהו זה. עצמי עם עצמו. מה שאנחנו בסוף נאחל לך, לא משנה מה תעשה, תשים ארבע פעימות לפני זה, ואתה עדיין תהיה נוכל וגאון. מזל טוב, כפרה.